איתנו העיתונאי דוב אייכלר, מאקטואלי, רדיו קול ברמה, שלום. ואורי רגב, מנכ"ל עמותת חידוש לחופש דת ושוויון, שלום גם לך. יש לה תמונות שלקחנו בדיבותה של אור סופר, תל אביבית, עם חשבון פייסבוק פעיל בעיר תל אביב, והיא מצלמת את תל אביב, כפי שהיא ראתה אתמול בערב. המסעדות, אני לא יכול לומר שכולן, אבל רבות מהן פתוחות. אורי רגב, אנחנו התל אביבים, למרות שאתה ירושלמי, לא יכולים ככה לתת כבוד, אמרנו, מדינה יהודית ודמוקרטית. אז איפה היהודית? אני חושב שכבוד כן, אבל זה לא אומר שמי שאיננו מקבל את מצוות הצום הדתי צריך לצום. זה חוק, הם היו מפרות חוק אתמול המסעדות. אין ספק. כלומר, אנחנו מקבלים את החוקים שאנחנו מוכנים לקיים, אבל דוחים את החוקים שאיננו מוכנים. ראינה, ביום העצמאות למשל, החוק דורש שמוסדות חינוך יהיו סגורים. בתי ספר חרדים רבים, פתוחים. אוקיי. היישום של החוק הוא יחסי. בתקופתו של אברהם פורז, כשר הפנים, הוא הודיע שהוא לא יאכוף את החוק הזה. זה לא דווקני ההתנהגות הזאת, פתיחת המסעדות? לא. זה פשוט... לדעתי לא. רעבים, אז פותחים מסעדה? בדיוק. אני חושב שיש מרכיבים של הפרהסיה. שקשורים לתשעה באב, למשל של בתי עינוגים שהם מוצדקים, ומצד שני אני לא חושב שכפייה של צום היא ראויה והיא מועילה, משום שכפייה מובילה לסלידה מן היהדות, לא לחיזוק הזהות היהודית. דוב אייכלר, אצלי בבית לא צמים, והילדים רצו שניצלים, ואז שלחו אותי להביא את הקמח ואת השמן, אבל לא היה איפה לקנות, כי הכל היה... ביום הזיכרון הלכת לסופר והיה לך קמח ושניצלים. השאלה אם יום הזיכרון... בוא נקרא לזה כך, לנו התל אביבים, יום הזיכרון הוא מוחשי, כמו שערב תשעה באב, בכל זאת עברו איזה 2,000 שנה מאז. זה בכלל אין איסור בחוק. חנויות יכולות להיות פתוחות. האיסור הוא על מסעדות ובתי קפה ועל בתי עינוגים. שים לב על ההתקפה הסלקטיבית שהוא עושה כלפי בתי הספר החרדיים ביום העצמאות, לעומת זה שבתשעה באב תמונות כאלה של חרדים ביום הזיכרון חוגגים על מנגל, היו פותחים אפילו מהדורות במגזר הכללי. הבוקר באתי לבריכת השחייה העירונית שסמוכה לביתי, ובשש בבוקר, וזה היה סגור. למה כי זה יום, תשמע, תשמע, מבחינת, בתפיסת ההתבדלות החרדית, אין שום בעיה שמסעדות בתל אביב יהיו פתוחות, כמו שאין להם בעיה שבטמפל רפורמי חתול וכלב יגשו לעמוד בדואט. אין להם באמת בעיה עם זה. יש ליהודים... כדי להתמודד עם שאלת יהודי. ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, כן, או אינטרס... כפייה דתית או חתול וכלב. זאת לא כפייה דתית, כמו שביום הזיכרון אין כפייה, זה חוק. כמו שכל החילונים, דיברתי עם חילוני בדרך לכאן, עובד איתנו באולפנים בקול ברמה, שאלתי אותו, איך אתה רואה את העובדה שמסעדות סגורות? הוא אומר לי, רוב החילוניים רוצים, זה אינטרס יהודי, אסור להפוך את זה לאינטרס חרדי. והם רוצים למשל שלא תהיה תחבורה ציבורית בשבת, והם רוצים שלא יהיו חנויות נוחות בשבת. זה נושא אחר, אבל ברור שהרוב המכריע רוצה שיהיה פתוח. המאבק הוא על צביון היהודי. המאבק הוא על כפייה דתית. לא, על הצביון היהודי של מדינת ישראל. משום שציון דתי לשיטתך זו כפייה דתית. לא. מה שאתה באמת היית רוצה זה מדינת הלכה. זה עוד לא הולך, אז בינתיים... איך נראית ירושלים אתמול? באזורים החילוניים יותר שלה, אם יש דבר כזה? האמת היא שלא הסתובבתי הרבה, הייתי... לא הסתובבתי ברחובות. על חלוקת הטריטוריות, ירושלים סגורה בערב תשעה באב, ותל אביב... יש חלוקת טריטוריות לגבי יום הזיכרון ויום העצמאות, לגבי יום השואה ופתיחת חנויות. אין חלוקה כזאת. יש יום אבל לאומי של כל היהודים, זה לא של החרדים בכלל. זו טעות מצדכם, מצד החילונים, לראות בזה יום אבל של החרדים. יש לנו עוד שעתיים להחזיק מעמד עד סוף הצום, משהו כזה. הרבה תודה לשתיכם, דוב אייכלר ואורי רגב. תודה.